זה לתירוץ. ילדה, למה את כל כך רעה? לפחות תסיימי את העבודה. אל תשאירי אותי עם כאב ביצים, כי אני לא יוכל בעבודה לקרות עצים. והמקום הזה מפוצץ בבחורות, ריח של סיליקון, אין מקום בחזיות. ילדים לא עומדים בסלקציה, האנשים שלי עושים לסלקטורים פרוטקציה. רואה אותך על הבר מרביצה איזה שוט, מפנטז עלייך מרביצה לי עם שוט, מתחיל לשתות. ילדה נלך לאיבוד, נרגיש אחד את השנייה יותר צמוד. תרקדי על עמוד מלמעלה למטה, ואם תהי ילדה טובה נדליק לך איזה שחט. פנטה לא בטירוף שלנו, יחדה כן בכיף שלנו. אולי כדאי שנלך לאיזה צד, אלטף לך את התחת וזה יהיה נחמד. דרך אגב איך את זזה ליד אנשים, את בכלל לבושה על הזין שלי. אני זז כל כך מהר כמו מקור של נחמיאלי, גומר או לא גומר, או שזה רק נדמה לי, או שכן או שלא, שבעצם למה לא. הנה זה בא כמו רכבת תחתית, שיט מרביץ פיפ כמו ספרי של מקרוני, ומרגיש כמו דון קורליאוני. גומרת לא מדברת, לאן את ממהרת, מתי את חוזרת? משאירה אותי בדד עם הזה שלי ביד, לגמור את כל העבודה פה לבד. ילדה, למה את כל כך רעה? לפחות תסיימי את העבודה. אל תשאירי אותי עם כאב ביצים, כי אני לא יוכל בעבודה לקרות עצים. ילדה, למה את כל כך רעה? לפחות תסיימי פה את העבודה. אל תשאירי אותי עם כאב ביצים, כי אני לא יוכל